שלום לכם, ברוכים הבאים לערב האחרון והקובע של הבליינד אודישנס. הערב, ארבעת המנטורים סוגרים סופית את הנבחרות. בששת ימי האודישנים, רמי בחר 12 מתמודדים לנבחרת ונותר לו מקום לעוד שני מתמודדים. בתוך הפאזל הזה אני יודע מה אני מחפש, אני יודע מה עוד חסר. צריך להיות מאוד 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 מדויק. שלומי, גם הוא עם 12 מתמודדים. את הנבחרת, את הרוב, את הלב יש לי. חפש עכשיו את המכסה שיסגור לי את הקבוצה. גם בנבחרת של שרית חסרים עוד שני מתמודדים. אני חייבת להגיע להופעות החיות עם המתמודדים הכי טובים. ואביב, השלים נבחרת של 13 מתמודדים ועכשיו הוא מחפש את המתמודד האחרון. ללמוד ברירן על הכפתור. בוא נגיד שאני לא יהיה מהר להסתובב. אבל once בחרתי, אני אלחם עליו עד הסוף. The Voice ישראל, סוגרים את הנבחרות, מתחילים עכשיו. זהו המתמודד הראשון שעולה על הבמה ביום האודישנים האחרון. אני מתן קלי, בן 23 מנהריה, כרגע מלצר. יש לי הרכב שנקרא מתן קלי והבטלרס, משתדלים לנסוק מה שנקרא. אני בחור שהמון אוהב להיות לבד. יכול להיות שגם המוזיקה עשתה לי איזה משהו של הבדידות וההתכנסות בתוך עצמי. כל מי שהתחלתי איתה איזה משהו, איזה קשר וזה מיד ברחתי או הייתי הלא רצינים. ככה קראו לי, לא רציני, אבל זה לא נכון, לא מצאתי את המישהי שתעשה לי את הבומבה הזאת בלב, מה שנקרא. אני שמעתי תקופה ארוכה, אביב גפן, הייתי נעול, באמת, זאת אומרת, שר שירים שלו וזה. אני עדיין אוהב אותו כמובן, הוא מדהים, אבל כרגע אני לא נעול על מנטור ספציפי, אני אשמח שכל אחד יסתובב אליי. איפה, איפה את אהובה? למה, על מה את מתנקרת? את, אולי כבר לא זוכרת. צליל נשיקה עם ליל, העצב בידיים שנצמדו בכוח ולא נתנו מנוח שוב לא חל לשכוח אהובה איפה הם הימים שלא ישובו לא הם לא ישובו מה קורה? איזה חתיך אתה. תודה. איזה עיניים. אתה שר למישהי מיוחדת את השיר הזה? למדינה. יפה. אהבתי, אהבתי מאוד. תגיד, בבקשה, זה מופיע בישראל? כן, יש לי להקה. אני טועה או שאתה מאוד מחכה את השירה שלי? אני חשבתי על זה, אתה יודע מה? אני לא מחכה אף אחד. כן? אני מתן ואני שר... היית מה שאני שר. נראה לי שאביב מחכה אותך. תודה רבה.
השירה כזה מהאף, נורא הזכיר לי כמה רגעים מאוד את השירה הנוראית שלי, אבל כן. מה שנורא מצא חן בעיניי, שלקחת שיר, מה זה עתיק, ובחרת לשיר דווקא את השיר הזה, ונתת לזה אינטרפרטציה מאוד מאוד חדשה. אתה מיוחד. תודה. אתה מיוחד, ולכן הסתובבתי. תודה אתה רבה. הולך להיות בנבחרת, יש לי נבחרת של מיוחדים, ברוך הבא לנבחרת המיוחדים! תענוג. אני מרגיש שזה הזמן. איזה יופי. עכשיו לא נמצא. לא לא מה הטעם לחכות? תמיד זה בורק שאני אסוף מגד משהו אחר הגוף מתפרק לאט והראש עובד יותר מדי מהר ברוך הבא לדבוס ישראל עכשיו עולה עולה קוראים לי אדר חיית, אני בת 17 וחצי, בכיתה י' ב', מנר יפה שבגלבוע. מכיתה ד' עסקתי בסייף כתחום העיקרי, הייתי אלופת ישראל בסייף 7 שנים. פוש! בסייף כבר קיבלתי את ההכרה שלי, אני יודעת מה אני שווה. אני רוצה לראות מה אני שווה בשירה, אני רוצה לראות אם אני יכולה באמת להצליח. אני אדם מאוד תחרותי, אני רוצה לנצח בכל דבר שאני עושה. ואני באה לכאן עכשיו כדי לנצח. אני מרגיש השם אם אני מתכסה כשקר לי אני קרוב ללא לשמוע שום דבר בכלל ואני מתעקם בשביל נתיב שלא בחרתי כדי להילחם להיות האיש שלא נפל את חולמת על דברים שפעם הוא הבטיח ומתעוררת למיטה שפעם הוא עזב ואני מתפתה לחשוב שמישהו יצליח את הדברים כמו שצריך לראות עכשיו כי את את כל מה שיש לי היא את כן, שרי, שרי אהלן, שלום. מה נשמע? בסדר, מה שמך? אדר. מה עושה בחייך? אני עד עכשיו סייפתי, הייתי סייפת. סייפת? סייף? סייף, חרבות. וואי, קול. כן. הייתי אלופת ישראל 7 שנים. וואו. חבר'ה, יש לנו פה עסק עם אלופה. קול מקסים, אשתך. תודה רבה. ממש מקסים. תודה. חיפשתי איפה אני אתרגש ואני אלחץ, וכאילו כל מה חיפשתי את הרגע הזה, ואני לא באשמתך, לא באשמתך, פספסתי אותך ואני באמת, אני מצטער על זה. אני אידיוט, סורי, הצלחה. יש לך באמת קול מאוד מעניין, זה לא קול ששומעים הרבה במחוזותינו, אבל שאלה קטנה, התרגשת מאוד? התרגשתי בטירוף, כן. אבל קטונתי, שריקה בחרה בך. אני מאמין שאתה תעלי למעלה.
שמעתי את ההתרגשות שלך, אבל אפשר לעבוד על זה. אני שמחה שבחרתי בך. אני שמחה שבחרת בי. תודה רבה. מאוד. הולך להיות כיף, תתכונני. בואי, היא חמודה. זה מדהים, כוח נשי, אה? כוח נשי, שומעים שרים חדד בבית? לא, נתחיל לשמוע עכשיו. אבא כן, אבא כן. מתן והדר מצטרפים לנבחרות של רמי ושרית, מה שמותיר עוד מקום אחד בכל נבחרת. יום האודישנים האחרון ממשיך ולקראת סוף הבליינד אודישנס. הרף עולה והמנטורים לא ממהרים להסתובב. יש לי הרגישה שאתה יכול לשיר כמובן יותר טוב. קצת טכני מדי. זמן שלך עדיין לא הגיע. הביצוע בנה לא מספיק טוב. דרך עדיין ארוכה. לא הבנתי את המילים. לא היית מספיק ממוקד. לא רואה את זה חצך בדם. יש לי המון המון מניירות, המון פאטוס, המון גודל. אבל לא נשאר לי ממך בסוף השיר כלום. שרת טוב, אבל זה לא היה מספיק לי. קצת לחצת יותר מדי מבחינת הטון. גשתי שאתה יכול לעשות ביצוע הרבה הרבה יותר טוב. איזה יום, איזה יום עבר עליי. האי דיוק הזה, זה בטח מתרגשות, נכון? אתה ביישן? מאוד. לפי היד בכיס לך. תוציא אותה, שים זין. כל טוב. ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע. אני לא הסתובבתי כי לא הצלחת לגעת. בחרת שיר שהוא נורא שמרני, שיר יפה יפה ושמרני, והביצוע שלך לא עשה כלום. למה את שומרת? למה הכל כזה? זה לא משעמם. היא בת 18.5. זאת הפעם הראשונה שלה על הבמה, אפשר להבין. אני מתה עלייך, תביא לי חיבוק, תביא לי חיבוק. ואולי יבוא יום ונהפוך שבוע. חיבוק קבוצתי. נחל ואני לך ימים. אני מיכל גבע, מוזיקאית. חושבים חיים. לפרנסתי, אני מקליטה ג'ינגלים לפרסומות. 102 FM רדיו תל אביב. סטטוס? תראה בפייסבוק. השנה האחרונה בחיי הייתה פסיכית. אבא שלי חלה בסרטן, וזה חודשיים אחרי זה גם אמא שלי חלתה בסרטן. הוא בריא היום, וגם היא בריאה היום. ואז אני וחבר שלי נפרדנו אחרי 5 שנים שגרנו ביחד, ואז הכלבה שלי קפצה מקומה שלישית ומתה. פעם ראשונה בחיים שלי באמת באמת שהתחלתי להתמודד עם לאבד, ועם לפחד לאבד. ובאיזשהו שלב הגעתי איזושהי נקודה נורא משחררת של הכל כזה כאוטי. כל כך הרבה דברים שאתה כל כך מפחד מהם קורים, שאין לך מה להפסיד יותר. כאילו, אתה עשה לי משהו נורא טוב בסופו של דבר. כאילו, מרגיש שאני יכולה להתאבד על החיים האלה ולעשות מה שבא לי. אני פירלס, כאילו. לא לגמרי, אבל אני די יחסית. שלח לי מלאך שיקח אותי ללב שאוהב ומחכה לי ורוצה בי כל הזמן. סתם הזיות זה גם חיות עריות או נמרים. מנסים צור מקום לחיות בו כל הזמן.
טוב, יש רגע מאושר, ולפעמים הכל נראה אותו דבר, ולפעמים פתאום יש רגע שיקח אותי ללב, נכון? אז פשוט תשלחו את זה סינגל לרדיו, זה כבר מוכן כבר, פשוט תשלחו. כן, זה מרגיש מוכן. כן, זה מה זה, כאילו כן, צריכה לבחור את השיר, ואנחנו רק צריכים במי שתבחרי רק להסתכל שער הכל. תודה. זה אחד הביצועים הכי יפים של השיר הזה ששמעתי אי פעם. תודה רבה. לקחת אותו למקום שלך, ושרת אותו כמו שיר תפילה. ככה אני הרגשתי בכל אופן. שיר תפילה לגמרי מבחינתי. נכון? לגמרי. תגידי, למה דווקא השיר הזה? למה? הייתי אחרי פרידה, וחזרתי להורים שלי לחודשיים, וישבתי עם הגיטרה, וזה פשוט יצא, ככה. פשוט יצא השיר. כתבת את השיר מחדש. ככה הרגשתי. הוא בא לי לגמרי מה... אני רוצה לשמוע רק כמה דברים עלייך. מה בעצם ההשפעות שלך הכי גדולות? אני חושבת שרדיוהד, השפעה הכי גדולה. פי-ג'י ארווי, ג'ף בקלי. וגם אתה, למעשה. כן, למעשה זה... יש לציין. אני חיכיתי מתי זה יגיע. חיכיתי לזה. יש לי הצעה, אני אדיח את הפשקנת את האפשרויות פה. אני חושב שמכיוון שאת נורא במהות שלך אורבנית תל אביבית, ואת נורא השפעות רדיואד, זה נורא מתאים לי, אולי מדי מתאים. אם תחילים שרית או עם שלומי, זה מבחינתי כמוזיקאי זה הכי מדליק ומעניין, לראות מה יקרה שם. ורמי מפיק על בלי קשר לכלום. אביב, אתה לא אוהב אותך. לא, אני אוהב אותך. לא, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני לא מרגישה את זה, אביב. כי אביב... הוא לא התכוון. הוא לא התכוון. מה? הוא לא התכוון. ארבעתנו הסתובבנו פחות או יותר באותו זמן. נכון. איפה שלא תחליטי, פשוט לכל אחד מאיתנו יהיה כיף לעבוד איתך, ויהיה לנו עונג לעבוד איתך, אז עכשיו תבחרי. אביב, אני מאוד אוהבת אותך ואת המוזיקה שלך. תודה רבה, כיף לשמוע את זה. אבל משהו בבטן אומר לי ללכת עם רמי. If I just lay here, would you all be alone? Just look at the world. If I lay here, if I just lay here, מיכל תופסת את המקום האחרון בנבחרת של רמי, שהופך להיות המנטור הראשון שסוגר את הנבחרת שלו.
שלום, שלום, שלום. תראו, לפי הכללים של The Voice, על כל אחד מהמנטורים שלנו, על כל אחד ואחד מכם להרכיב נבחרת של 14 מתמודדים, איתה הוא ימשיך הלאה לשלב הבא, שלב הדו-קרב. מה שאומר, שרמי, אתה הראשון להשלים את הנבחרת שלו. גילן שחף, אוהד בנון, חנן בן סימון, יוסף בוכניק, גדי אלטמן, אור כהן, אמרי זי, קרן אור, נטלי, אורית שלום, יסמין לוי, מיטל מיכאלי, מתן קלי ומיכל גבע. רמי, מזל טוב, יש לך נבחרת של 14 מתמודדים מוכשרים מאוד. איך ההרגשה? התרגשות גדולה, אני מרגיש שיש לי זמרים וזמרות נורא נורא מוכשרים ואני רוצה להתחיל לעבוד. אז שלומי אבי ושרית, מעכשיו זה רק ביניכם. שרית, לך, יש רק עוד מתמודד אחד להשלים את הנבחרת שלך. אביב, גם אתה באותו מצב, נשאר לך רק מקום אחד אחרון בנבחרת שלך. שלומי, לך בנבחרת יש עוד שני מקומות אחרונים. ורמי, אתה לא מסתובב יותר, אתה פשוט נשאר על הכיסא שלך ונהנה. בהצלחה, אנשים, בהצלחה שיהיה. תודה. מסובב את הכיסאות שלכם ונתחיל. אני לירון יואלי, בת 29, נשואה, שחקנית במקצועי, בעיקר בתיאטרון, גרה בתל אביב. אני זאב, בודד. בגיל 5 נסעתי עם אבא ואמא שלי לצרפת, חייתי שם 4 שנים. הייתה לי ילדות די בודדה, תמיד היה לי חסך מצד ההורים. אתה מרגיש כשאתה הפרוח, איך אומרים? ברווזון השחור. זה שאני נשואה, זה באמת סוג של נס. זכיתי בבעל, תומך בצורה לא רגילה. אני יותר לחוץ. היא כל היום אומרת לי, תרגע, תרגע. הוא באמת פשוט העוגן שלי והכי מקסים שיכול להיות. עברתי מלא אודישנים בחיים שלי. אמרו לי, 1,000 פעם לא. אני מאמינה שיש לי המון מה לתת. בסוף זה יקרה, נראה לי. לא נראה לי. בסוף זה יקרה. אני מזכיר לכם שרמי סיים להרכיב את הנבחרת שלו ולכן יישאר עם הפנים לבמה. קצת כועסת אבל מבינה לא נעלמת לי בכוונה פשוט שבינתיים כאן כל כך הרבה קרה עכשיו אתה חוזר בחזרה קצת עצוב לי אתה איש כזה חכם דבר אחד למדתי ממך עזבתי את הבית עברתי לדירה סחורה עכשיו אתה חוזר בחזרה קדימה אבל אתה יכולת להתקשר אני יכולתי לענות יכולנו לדבר אפילו על שטויות שנים אני חשבתי שאולי עשיתי משהו רע עכשיו אתה חוזר בחזרה אבל אתה יכולת להתכתב אני יכולתי לחסוך שנתיים של טיפול ולהבין בסוף שחיפשתי את הדמות שלך עכשיו אתה חוזר בחזרה שלום טוב היי מה שלומך יכול להיות יותר טוב
ראית כל הזמן את רמי, אה? עכשיו זה רגעים מאוד קריטיים, ואנחנו ככה בוחרים בפינצטה, תצליחי. תודה. מה החלום שלך, האמיתי? באמת לשיר, ליצור, את כותבת? האמת היא שאני רק בשנה האחרונה נתתי דרור, כאילו החלטתי ללכת עד הסוף, לשים את זה בראש סדר העדיפויות שלי, כי אני... מה לפני זה והסדר העדיפויות? אני משחקת בתיאטרון. איזה? הבימה. אוקיי. ואני חושבת שפשוט פחדתי. אוקיי. לתת לזה את הצ'אנס הראוי. ואז החלטתי ללכת על זה. אני אידיוט. אני עדיין שמחה שעשיתי את זה. אני אידיוט. תודה. You're not alone. אני מתן שמר, בן 21 מגבעת אולגה, עדיין חייל. אני מגיל 15 נפרנס עצמי, כי הייתה בעיה כלכלית בבית. הייתה תקופת אבטלה כזאת של אמא, אחרי זה אבא, וכשהייתי בן 18 עקצו אותנו ב-120 אלף שקל. וזה יגיע למצב ש... ההורים שלי מתקשרים אליי ואומרים לי שהם צריכים כסף, עזרה בחובות שיש להם. זה מאוד כואב, שהם נותנים הכל בשבילנו ויש איזה משהו שמתקלקל בסופו של דבר. אני רוצה לזכות בתוכנית, גם בשביל ההורים שלי, בשביל ש... לרגע של אושר כזה, ש... אין, אפילו אפשר לתאר את שאת עצובה גם לי פתאום אין חשב להיות יותר שמח אם בליבך שבן שצלוותך חדרה אל מול רצבך אני מונח צרוע כואב ולא רגוע וליבי ניחומים לך שולח שאת עצובה שאת עצובה בצבא הכי חזק שבעולם עליכם למענה את התקווה האמיתית שבחיה שואב אני ממך בבקשה כשאת נעצבת אני כמו לא קיים אני גאה בך, מתן אני טוב. מה שלומך? הכל בסדר. איך קוראים לך? מתן. אתה משלנו? תימני? תימני אסלי. תגיד, תימני גזעי. תגיד לי, אני מאמין שבחולת לסלסל יותר וקצת פחדת לקחת אחריות, אני חושב, אתה רוצה לענות לי? אני אגיד את זה, יש לי עכשיו טון התרגשות שהכל עכשיו נופל עליי, הכל
אני לא יכול לזה. אני מאוד מבין אותך, אני שמח בשבילך, אני מאחל לך שתהנה, והכי חשוב זה, אתה יודע, שאתה איתנו. תודה רבה, תודה רבה לכם. מתן, לקחת את השיר הזה לכיוון שלך ולא סלסלת, כמו שבדרך כלל שרים את השיר הזה ועושים את הסלסולים של אמיר בן עיון, ואני מאוד מאוד אהבתי את זה. אני לא מגלת עתידות, אבל אני יודעת מה יקרה איתך בעוד שנתיים. אני רואה את האלבום שלך, אני רואה את הפוסטרים שלך, אני רואה את ההופעות שלך, ואני רק רוצה לדעת איפה... איפה אני משתלבת בכל הסיפור הזה? עכשיו אני אמור לפרוע אחד, שתכם. איזה חיים קשים. וואי. אני אגיד לכם מה, הראש אומר שלומי, אבל הלב שלי, אני אוהב תמיד עם הלב, סייט. היה לנו כיף. תודה רבה לכם, תודה, תודה. שרית, מגיע לך מזל טוב גדול, גם את סגרת נבחרת, את מצטרפת לרמי. יאללה, זהו. יש לך 14 מתמודדים מוכשרים. אור אדי, קטלין רייטר, אור חמרי, חן גואטה, עידו צוריאל, קורל ביסמוט, אליאדי פרגן, לורן דה פז, אסף מתנה, אמי משיח, אביבה דסה, ברק ביטון, אדר חיית ומתן שמן. איך ההרגשה? הרגשה כיפית, סוג של הקלה שזהו, יש לי כבר את הנבחרת שלי, ויאללה, קדימה לעבודה. כפיים קודם כל לשרית על סגירת הנבחרת. לנו עדיין את אביב, שלך יש מקום אחד אחרון בנבחרת שלך. שלומי, לך יש עוד שני מקומות לסגור, זאת אומרת שכרגע זה רק שניכם. האודישנים של דה וויס ממש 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 אחרונים ממשיכים עכשיו. שמי ציון מאיר, אני בן 32, אני גר בתל אביב. מוזיקה בשבילי היא שפה מדהימה, כשאני שר אז אני מתפלל, מרגיש שזה משהו מעומק הנפש. פעם ראשונה שהתחלתי לשיר היה בגיל 4-5, הייתי שר עם זמירות, לא הייתי יודע לקרוא באותו זמן, אז אבא שלי אמר לי את המילה הראשונה ואז הייתי אומר את כל השורה. בגיל 6 עברנו לאוסטרליה ל-5 שנים, ואז אתה מרגיש באיזשהו מקום שאתה אוטסיידר ואתה מנסה להבין באמת מי אתה, כאילו את הזהות שלך, וזה משהו שמלווה אותי עד היום, אני חושב. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות. אני כל הזמן מחפש את אלוקים, כל הזמן מנסה להבין, מרגיש הרבה פעמים שהעולם הדתי והלא דתי שני מושכים אותי לצדדים, ואני מנסה למצוא את הדרך שלי בתוך זה. כשאני עולה לבמה אני ממש מקווה שישפטו אותי לפי האישיות שיוצאת מהשירה, שאני ארגיש את מה שאני שר, זה מה שאני מקווה. אז כאמור, רמי ושרית סגרו את הנבחרות שלהם וישארו עם הפנים לבמה. במיטתי כבר שבועות ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתיו. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוסה שקרים הזאת ולא מצאתיו. מצאוניה שומרים הסובבים בעיר החאובי כמעט ולא מצאתי אותו, אך לא הרבה ממנו עד שאביו אל תוך עירי, אל בית אמי ואל חדרי, אל מיטתי.
הנך יפה רעייתי וספתותייך חוט שני שינייך לבנות כאור הלבנה מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה נשאת על כנף ציפור גדולה הגיעה לביתי הנך יפה רעייתי אני נגנב משתי עינייך שסופות אותי כאש הלהבה מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה נשאת על כנף ציפור גדולה הגיע לביתי איזה מזל, איזה מזל. זה הוא אמר לי להסתובב. הוא אמר לי להגיד לך שתסתובב גם. גדול. וואי, ראיתי את הציציות, קיבלתי צמרמורת. בן כמה אתה? 32. מה אתה אומר? נשמע לי טעות. עם מי הגעת לכאן? לבד. לבד? לבד לגמרי. למה חמוד? שזה לא יהיה כזה אישו גדול, אתה יודע. לא סיפרתי לאף אחד. אתה הגעת לבד, אבל אני רוצה להגיד לך שאתה לא לבד. אתה איתי. אני שמח. אולי יצא יותר, תחיל קצת למה. תודה, תודה רבה. תחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אז עציון מצטרף לשלומי שנשאר עם מקום פנוי אחד בנבחרת שלו. לשלומי ואביו נותר רק עוד מקום אחד בנבחרת. אחרי הפרסומות, האודישנים האחרונים בהחלט של The Voice. וגם, מי המתמודד שגרם לאביו לצאת מגדרו? אלה הטופ 5 שהטריפו לכם את החושים בשבוע שעבר. גם אתם רוצים לשחק אותם מנטורים? היכנסו לאתר רשת, הקשיבו לאודישנים, בחרו את הטופ 5 שהטריפו לכם את החושים ותוכלו לזכות בפרס. אוהבים לשיר במקלחת? אז למה לבזבז? נקבו את עצמכם טוב טוב, היכנסו לאתר רשת, הרשמו לאודישנים של שיר המקלחת ואולי תופיעו בקליפ ב-The Voice. מחוץ לאולפן מתמודדים רבים ממתינים לנסות להיכנס לנבחרות שנייה לפני שהן נסגרות. אבל באולפן, אביו ושלומי שחסר להם רק מתמודד אחד, לא מוכנים להתפשר ולא ממהרים ללחוץ על הכפתור. לי זה היה נשמע מדי צפוי, ז'אנר נורא מוכר והשירה נורא מוכרת. נראה לי יפה, אבל אני לא כאן של יפה. אם היה עוד טיפה, הייתי שובר את הכפתור הזה. בסדר גמור. חמוד, לאללה. לא כדאי. האם המתמודדת הבאה תסגור את הנבחרות של שלומי או אביב? אני ולנטיין קומיסרוק, אני בת 16, ואני תלמידת תיכון מכפר שמריה. ההורים שלי גרושים. ואני חיה עם אמא שלי, אנחנו מאוד קרובות. יצא לנו לשיר ביחד פעם ראשונה שהייתה בוכה, ואני הייתי שרה לה שהיא תירדם כבר. הרי אחר כך שרנו ביחד, עכשיו אני בוכה מישהו. באתי ל-The Voice כי אף פעם לא רציתי לעשות שום דבר אחר חוץ ממוזיקה, וזה החלום שלי, ואני מקווה שהוא יתגשם פה. כאמור, רמי ושרית סיימו להרכיב את הנבחרות שלהם ולכן יישארו עם הפנים לבמה. Never to return again, always in my heart. Oh, okay, this love has taken its toll.
שלום, מה נשמע? היי. מאוכזבת? בואי. בואי, תקח. לא כלום. לא כלום. זה בסדר. זה בסדר. זה קורה וזה שטויות. בסדר? אני יכול להבין את הכאב, את האכזבה, וזה באמת נורא מבאס. אבל כשאת רואה אותי פה, את אביב, אז כל כולי עשוי ותפור מכישלונות. אני כל חיי נכשלתי. גם בגיל 18 בורא הירח נכשלתי, גם עכשיו במונה נכשלתי. וב-93 טיפה התחלתי להצליח. וזה טוב, זה חלק מהחיים, זה חלק מהפאזל. וזה לא אומר כלום על הכישורים שלך. ומי יודע מה יהיה, אוקיי? ותאמיני בעצמך. והמון בהצלחה. תודה רבה שבאת כאן, דבויס. טוב. בהצלחה. תודה. שואו, איזה חמודה. אני יהודי דוד, בן 30, מתגורר בתל אביב. ב-2003 יצא השיר שלי אני בן אדם. מאז המשכתי לעשות, המשכתי ליצור, אבל זה אף פעם לא התרומם. גדלתי במעלה אדומים עם שני אחים, אבא ואמא. אנחנו משפחה מאוד מאוד מאוחדת ומאוד מאוד שמחה ומאוד מלוכדת. החלק החסר במשוואה הזאת בעצם עם כל המשפחה הנפלאה שלנו זה באמת אימא. בגיל 15 אמא שלי חלתה בדיכאון, ממש היה חצי שנה שאני הייתי צמוד אליה כמו שאומר ראש, יומיים לפני סוף כיתה ט', לפני מסיבת הסיום שלי. היא החליטה לשים קץ לחייה והיא התאבדה. היא הייתה אישה מאוד מאוד חזקה, מסוג הנשים שלוקחות על הגב הכל, כאילו. לראות פתאום את כל ההר הזה מתמוטט, זה היה לי לא פשוט. רציתי שהיא תשמע אותי שר כבן אדם בוגר, היא אף פעם לא שמע אותי שר כבן אדם בוגר. זה אחד הפספוסים הכי גדולים. בעצם העלייה שלי לבמה היא סוג של שליחות כדי להסביר כמה דיכאון היא מחלה קשה ונוראית שצריכה תשומת לב. פשוט לנתק את הבושה מהמחלה הזאת. נכון לעכשיו, לאביב ושלומי יש עוד מקום פנוי אחד בנבחרת. אני רודף אחר חוקך מחר, מידך תשוקתי אותי עודפת, בוש ונכנע בו בשעריך. והלילות ארוכים והבדידות והשנים והלב הזה שלא ידע מרגוע, עד שישקוט הים, עד שינוסו הצללים. לאן אלך, אנה אפנה, כשאינך מביטות בי? בין הימים ההם לזמן הזה,
בין הנסתר לנקלה, בין העולם הבא לעולם הזה. יאללה, אתה יודע למה הסתובבתי? למה? אני רוצה שאתה תהיה המנטור שלי. תודה, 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 תודה. איזה מהמם אתה, יאללה. זה לא יאומן, מדהים, אתה שר מדהים, פשוט חבל על הדיבורים. אין לך, סליחה שאני ככה מתפרצת, אני מכירה אותך. גם אני מכיר אותך. אני מכירה אותך מהמסעדה. זהו, במסעדה, נכון, אני פניתי אלייך. נכון. הצגתי את עצמי, ואמרתי לך שאני שר את השיר אני בן אדם, והתרגשתי ש... ואמרתי לך שאני מתה על השיר הזה. ושלומי עבדתי במחזמר שנקרא כמו בסרט. נכון, נכון. יש משפט אחד שאני זוכר ששמעתי ממך תוך כדי עבודה, שאומן צריך ללכת לעשות דרך. נכון. דרך ארוכה, ולהתמיד, ולהשקיע, וזאת הדרך שאתה עשית. נכון, נכון. וזה הכי סגירת מעגל מבחינתי עכשיו. לעשות איתך. איזה כיף, יאללה. אנחנו תמיד מאמינים לך ויודעים שאתה יש לך את זה ואתה מסוגל, בעזרת השם שתזכה להגיע רחוק. יודע טוב שלומי, גם לך מגיע מזל טוב, נבחרת הכוכבים של שלומי גם סגורה. מאור טיטון, טופז הבדנג, יובל דיין, רועי אדרי, דניאל מקירה, ענבר ישראל, צחי הלוי, גל בנימין, חן כהן, ג'ני פנקין, רועי כהן, טל עציון, עציון מאיר ואודי דוד. אתה מרגיש מאושר? אני מאושר, האמת שהיה לי סיום ממש מתוק ואני מאושר. שלומי, תגיד, אתה חשבת שיהיה כל כך קשה להרכיב נבחרת? כל התפקיד הזה של לשבת בכיסא הזה הוא לא פשוט ולא קל. זו מדינה שהיופי בה הוא שיש כאן המון המון סגנונות של זמרים. אתה יודע, זה יפה, זה מותח, זה מרגש, אבל זה גם קשה. כפיים לכוכבים של שלומי. שרית, את סגרת נבחרת. רמי, גם אתה סגרת נבחרת, מה שמשאיר אותנו איתך אביב. אבל אל תדאג, אנחנו נמשיך להביא לך מתמודדים עד שתמצא את הקול האחד והיחיד הזה שאתה מחפש. אני מחכה לחייזר האחרון שיבוא לחללית שלי ונעוף מכאן. בוא נקווה שהוא נוחה את הקרוב. אוקיי, בוא נסובב את אביב ואנחנו ממשיכים. טוב. בהצלחה. אני שי משה, אני בן 25, גר בתל אביב בשנים האחרונות. במקור אני מגן יבנה, אני גיי. זה לא דבר שחדש לי או לסביבה שלי או למשפחה שלי. כשגדלתי בגן יבנה לא הייתי הילד הרגיל, היה בי משהו שונה. בתור ילד בן 4 להרגיש תחושה של אני שונה, זה משהו שגורם לך לאיזושהי התבגרות פנימית הרבה יותר מהירה. אתה מפסיד משהו מהילדות שלך בעקבות זה. אין ספור שבילים, מוזיקה מאוד הצילה אותי. זאת אומרת, הרבה פעמים הרגשתי שיש זמרים ששרים אותי. אני גדלתי על אביב גפן, זאת אומרת, הדבר שהוא עשה בשבילנו, בשביל הנוער הרגיש הזה, שלא ידע איך לאכול את עצמו,
היה לו איזה מין מקום מסוים מאוד מאוד חשוב בחיים שלי. כשאני שר אני מרגיש חשוף לגמרי. זה משהו נורא מלחיץ, שזה באמת באמת אני. אז מה אם לא יאהבו? זאת אומרת, אז מה זה אומר? כולם מסביב לשולחן שתי בחורות ובחור עם לשון מזהב הבחורות בעיניים רוצות ילדה בקומה שנייה יודעת את התשובה לשאלת סוף המאה אם אין בכי אין אישה אז אל תבכי ילדה רוצה לרוץ מהר לרוץ מהר לרוץ מהר לרוץ מהר לפני שיגמר רוצה לרוץ מהר לרוץ מהר לרוץ מהר לרוץ מהר לפני שיגמר לפני שיגמר אחר כך בוכה, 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 אחר כך בוכה. לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לפני שיגמר, ממשיך לרוץ מהר, לרוץ שאני נהנית פה. תודה לך, תודה. אהלן. זה כיף. מה שמך? אהלן, אני שי. כמעט, ממש כמעט. זה אחד המקרים שזה כמעט, אולי זה השיר, אולי זה האוזניים שלי. אוקיי. אני לא יודע, אתה נראה פיצוץ, אבל אני לא רואה כלום מאחורי שם. גם אתה. תודה. תודה ששרת לפרוט בשבילי ולגב שלי. תודה לכם, תודה רבה. תודה רבה. כל יהיה בסדר אוסטרליה? זה ברור. לא, נורא. מה את אומרת? אחרי הפרסומות, האודישן האחרון והבלתי נשכח של דה וויס. אם אתם מוזיקאים מוכשרים ואתם מאמינים שהקול שלכם יגרום למנטורים ללחוץ על הכפתור, אנחנו שמחים להודיע לכם שממש עכשיו אנחנו פותחים את ההרשמה לעונה השנייה של The Voice ישראל. לפני הפרסומות, רמי, שרית ושלומי סגרו את הנבחרות שלהם. לאביב חסר עוד מתמודד אחד בנבחרת. האם המתמודד הבא יהיה האחרון בנבחרת של אביב? להגיע ל-The Voice מבחינתי? זה סוג של נקמה, נקמה מתוקה כזאת, שבאמת אנשים באמת ידעו מי זה נדב ליבבר. אני רואה את עצמי כחנון שאוהב לתת בראש. אף פעם לא הייתי מהאנשים הפופולריים בתיכון. הייתה תקופה שהרגשתי בה מאוד בודד. שאף אחד לא באמת מבין אותי. באיזשהו שלב זה הגיע למצב של מרמור ומשבר עם עצמי. יש לי הזדמנות אחת לבוא ולשים את כל המסכנות והבדידות הזאת שצברתי לי בצד ולהרביץ עם זה. כאילו כל האגרסיות האלה של כל השנים האחרונות שפשוט רוצות להתפרץ ולעוף קדימה. אני חושב שזה הזמן. It's a little bit funny This feeling inside I'm not
one of those who can easily hide. Oh, I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is, like you're in the world. Yeah, yeah, I hope you don't mind. While you're in the world, oh, oh, oh. גדול, גדול, גדול. שמע, אני הייתי במתח, כי היה חסר לי מישהו. הייתי נורא במתח. כולם כבר השלימו, הסתובבו, ולי עוד לא היה. והשיר הזה קורא אותי, כי זה מאוד רגשי. אני לא אבקע כאן. אתה מדהים. תודה רבה. אתה האחרון בחללית שלי. אפשר לעוף. סוני, סוני גדול. בהצלחה לזה עוד מעט. סים, שם סים. אביב, מזל טוב, סגרת את הנבחרת שלך. תודה רבה. רז שמואלי, נועה גולן בראל, ציליאנקו, סיוון תלמור, לאונל פרטיין, ענבל גרשקוביץ, מתיה פירונטי, אריאל בנואש, יהל וגיא, דן הדור, אלון שר, סניר אבוקסיס, מור מנדל ונדב ליבהבר. כל המנטורים סגרו את הנבחרות שלהם. 56 אומנים, 14 לרמי, לשרית, לאביב ולשלומי. שלב האודישנים הסתיים, אבל הקרב האמיתי רק מתחיל. שלב הדו-קרב. If you had one shot, one opportunity, seize everything you ever wanted, one moment to capture. בפני הבא, האולפן הופך לזירה. שלב הדו-קרב של דה וויס מתחיל. בין שתי זמרות כל כך מעולות, אני מסרב להחליט. בפני הבא, היא לא מסוגלת לקבל החלטה. תשמע, זאת משימה בלתי אפשרית. מאותה נבחרת. שני הלבבות של הקבוצה שלי, כנראה רק לב אחד צריך לטעום. התחרו ראש בראש, והמנטור שלהם חייב להכריע. רק אחד ממשיך. אני כאן עם האמת שלי והלב שלי, ו... מבין כל המתמודדים שעברו את האודישנים, יש אחד שעשה את זה מהר במיוחד. הערב היה זה אודי דוד. אני רודף אחר חוקך ממך, שגרם לשלומי להסתובב תוך 16 שניות בלבד. והוא הזוכה בפרס הסיבוב המהיר. מתנת NGN של בזק, אינטרנט במהירות עד 100 מגה. NGN, קשה לתאר כמה זה מהר. במהלך השבוע הקרוב המתמודדים והמנטורים יגיעו יחד לבית המוזיקלי. הבית מאובזר בציוד הקלטה חדיש ובתקשורת מתקדמת באמצעות טכנולוגיית ה-NGN של בזק.
כל זאת במטרה להכין את המתמודדים לדוקרב הגורלי שיחל ביום רביעי הבא. עד כאן שלב האודישנים של The Voice. בתוכנית הבאה שלב חדש, שלב הדוקרב. המנטורים מתחילים לצמצם את הנבחרות שלהם, ואתם לא תרצו לפספס את זה. שיהיה לכם לילה טוב. ניסיתי לשתף אותך בכאב ולא ידעתי איך זה תופס אותי בבטן, מתגבר ועולה לרגע לא דורך. אני שומעת את כולם אומרים לי להרפות, אני יודעת, אני אמצא עוד דרך לנסות. ואני שם מוכרת בשלומי. רמי, אני אלך איתך. אני אלך עם אהבת ילדות שלי.